שירה. אני יודע שניצחת, אבל עכשיו צריך להיות רציניים. שאלה לי אלייך, מה זה קגלשטאט? השם קגלשטאט לקוח ממשחק הקגלי, שזה סוג של באולינג שולחן. כדורת? כן. אבל בתקופת מוצרט זה לא היה בדיוק על השולחן, אני חושב שזה היה יותר על הרצפה, יותר דומה למה שאנחנו עשינו. לפי דעתי, לפי דעתי. אני מניחה שאתה צודק. כן, מוצרט דרך אגב גם היה מומחה גדול למשחקי שולחן, ואני הבאתי פה תמונה של מוצרט משחק ביליארד, וזו תמונה נורא יפה מפני שרואים את שולחן הביליארד ואת הכדורים ואת המקל, ומוצרט עומד ככה מסתכל על הכדורים, ויש לו דף התווים על שולחן הביליארד, כך סיפרו זה היה נותן מכה, עוקב אחרי מהלך הכדורים, ולפי זה כותב את היצירה, ומשחק הכדורים והתנועה, והתנועה המוזיקלית. אבל את היצירה הזאת, קגלשטאט, הוא כתב, ככה מספרים, מספרים שהוא בעצם לא כתב את זה במהלך משחק הקגלשטאט, ושזה הייתה איזו יצירה אחרת שהוא כתב במהלך משחק הקגלשטאט, אבל היצירה הזאת שלנו קוראים קגלשטאט, על שם המשחק הזה, משחק הכדורת שאנחנו עכשיו שיחקנו בו בדיוק. אז אפשר להגיד שאת מסכימה שבזה ששיחקנו אנחנו מתקרבים לרוח היצירה? אני חושבת שכן, מיד נגלה. אז אנחנו ננגן עכשיו את חלק, לא את כל השלישייה, שלישיית הקגלשטאט, מה הם מהכלים שמשתתפים בה? ויולה, פסנתר וקלרינט. זה לא הרכב בדיוק מקובל. נכון. קלרינט, ויולה, פסנתר, וזה הזמן אולי גם להציג את השותפים שלך לנגינה, קטיה עם הוויולה ונדב עם הפסנתר. שלום קטיה, שלום נדב, שלום שירה, ואנחנו ננגן את הקגלשטאט. הרבה תודה לנדב, תודה לקטיה, תודה לשירה. אגב, אני אומר את הפסנתר קודם, כי ביצירות הקאמריות האלה של מוצרט, תמיד הפסנתר מוזכר ראשון. אז תדעו, הפסנתר הוא הראשון. איזה יצירה יפה, קטיה, כזאת יפה. ואת יודעת, אני חשבתי לעצמי, זה תמיד ככה, היצירות היפות, אז יש להם שם. אז אולי נתנו לה את השם בגלל שהיא כזאת יפה ואהובה, ואולי בגלל שיש לה שם, אז היא הפכה לעוד יותר מקובלת ויפה ואהובה. אבל אני רוצה לשאול אותך, איזה מין הרכב זה, ויולה, קלרינט ופסנתר? איזה מין הרכב זה? הרכב אני חושבת שהוויולה היא בצד קצת פגיעה. כי בכל זאת פסנתר יש לו עוצמה, וגם לקלרינט, ותמיד, לפחות לי, תמיד אומרים, יותר.
וזהו, אז ולא משנה איזה יצירה, אפילו אם זה מוצרט שהוא כל כך שקוף וקליל, אז יש כאן את יש כאן את הפן הזה של כמות הצליל, לא רק איכות הצליל, שזה שלוש משפחות לגמרי שונות, אלא, ולא רק היקף הצליל, הדיאפזון, אלא כמות הצליל. קלרינט יכול להפיק צלילי פורטה באמת גדולים מאוד, פסנתר, שלא לדבר, ויולה מטבעה כלי צנוע. קצת יותר צנוע. היא פחות פרופורציונלית מכינור וצ'לו, שבאופן טבעי פשוט מצלצלים יותר חזק. אז צריך להתאמץ. אבל אני בטוח שאת יודעת מי ניגן את תפקיד הוויולה בביצוע הבכורה של היצירה. כן, זה היה מוצרט בכבודו בעצמו, שמאוד אהב לנגן ויולה. תמיד הוא בחר לנגן ויולה. גם ברביעות. וזה מאוד מאוד מעניין, מפני שפה, בשונה מרביעות, יש גם פסנתר. ומוצרט היה פסנתרן וירטואוז. וזה טבעי שאם כבר יש שלישיית פסנתר, מוצרט יושב ליד הפסנתר, כמו נדב, לא. הוא רצה דווקא את הוויולה. למה ויולה? כי זה כלי כל כך יפה, ויש בו מין, גם, היא יכולה לצלצל גם באופן מאוד בהיר ויפה, אבל גם יש בה מין סוג של כדרות כזאת שיש, שאין איזה כל כך בכינור, שהוא ביותר מבריק, או צ'לו שהוא יותר כזה. ואני חשבתי גם שיש לה את העניין הזה של מקום טוב באמצע, כזה פליימייקר. מחלק את הכדורים, אם אנחנו פה בכדורים של הכדורת, אז כדור אינה וכדור לשם, והוויולה באמצע, והם כאילו יותר סולנים, ואני גם הנורא סולנית, ואני גם אומרת להם, עכשיו אתה, ואני מנגנת ואני מקשיבה. כן, אני בעצם מגשרת. זה היה הרבה יותר טבעי אם זה היה קלרינט, סליחה, קלרינט, פסנתר וצ'לו. אז יש בס ויש את הנניח אמצע וגבוה ואת הפסנתר שבאמצע. וכאן שתיכן כאילו אותו הדבר. כן, סוף סוף לוויולה היא גם יכולה להגיד משהו. לא, אבל אין בס. היקף הצלילים, הדיאפזון די דומה. נגני את הצליל הכי נמוך שלך. שירה, הכי נמוך שלך. נדב, תראה לנו את שניהם. אז הרי היה בשביל הקלרינט, עדו בשביל הוויולה, אז מי ניצחה, מי יותר נמוכה? כמובן. כן, כמובן. אז תחליף קצת לצ'לו, אבל בסך הכל, זה יצירה הזו, יצירה מאוד מיוחדת, שיש את הפסנתר, שהוא מנגן את הכי חשוב כמובן, ואז יש את שני הכלים המלודיסטיים האלה שהם שווים, שהם בעצם, זה לא הוא והיא, אלא משוחחים שניהם. איך אתה מרגיש עם תפקיד הפסנתר פה? אתה צריך לנגן גם את הצ'לו, את הבאסים שחסרים, או... כן, יש גם את הבאס, וגם אני משתתף בשיחה איתם כמובן, אז... ויש גם עוד דבר מאוד מעניין, שבעצם בהרכב הזה של שתי הבנות, חסר לנו גם את הסופרן וגם את הבאס. אז אתה צריך להיות גם היותר גבוהים וגם היותר נמוכים. כן. איזה הרכב מעניין, איך הוא בנה את הדבר הזה, והמוצרט הזה שהוא מתזמר טבעי, הוא מתזמר כל כך טוב, כל כלי, איך הוא כתב לך כאן, איך הוא כותב לקלרינט מוצרט, ספרי לנו קצת. האמת שבקלרינט מאוד קשה לנגן מוצרט, כי צריך לנגן עם איזשהו צליל בהיר ובקלילות, ובעצם זה בכלל לא קל. מוצרט גילה את הקלרינט יותר באחרית ימיו. נכון, והוא כתב לו יצירות מקסימות. לא, זה היה לכלי, וגם לנגן המפורסם, מה היה שמו? שטדלר, לא? שטדלר. כן, שהיה באמת וירטואוז גדול, עד אז הקלרינט היה כאילו כלי שנדחק הצידה, הוא היה כלי יותר עממי, צורח עם צלילים גבוהים כאלה, וזה היה שטדלר שתרבט את הכלי הזה, והיצירה הזאת, הקגלשטאט, היא כל כך... אדיבה היא כל כך נעימה, את מזמינה אותה והיא מזמינה אותך, וזה ביטשן, דנקשן, איזה פרק ראשון כזה נחמד ונעים. נדב, מה תנגנו לנו עכשיו? נמשיך עם שני קטעים של ברוך. מי זה ברוך? ברוך, מלחין רומנטי, נדרו של ברמס. גרמני כזה. גרמני, כן. נשמע לי לפי השם גם יהודי, או... את האמת שהוא לא היה יהודי. חבל, לא יהודי לגמרי. ברוך יכול להיות ברוך, ברכה, שום דבר, לא יהודי. שום דבר. לא חשוד אפילו ביהדות? אני חושב שחשוד באיזושהי יהדות, שמישהו המשפחה, אבל
בעצם לא. וכותב בסגנון קצת דומה לברמס, כבד כזה, גרמני. כן, מאוד כן, גרמני. כן, מתאים לוויולה ולקלרינט. כן. Thank you.
הרבה תודה לשלושה על הברוך הרומנטי והחם הזה. שירה. כן. באיזה גיל התחלת לנגן על קלרינט? התחלתי לנגן קלרינט בגיל 11. למה כל כך מאוחר? אמרו שצריך לחכות קצת, שיותר אוויר, צפות יגדלו. אמרו שהיא עוד קטנה. אמרו שהיא עוד קטנה. ועל איזה כלי הם אמרו שאת צריכה לנגן בינתיים, שהיית קטנה? על חלילית. כמובן על חלילית. קטיה, אז חלילית זה כזה מין כלי שעוברים ממנו. בדרך כלל זה קורה, זה מה שקורה. ואילו את? אני נשארתי נאמנה. נדב, היא מנגנת גם בחלילית וגם בוויולה. עם מי קל יותר לנגן? עם קטיה הוויולנית או החליליתנית? הוויולנית, אני חושב, כן. מה הבעיה עם החלילית הזאת? פשוט השילוב הוא יותר בעייתי עם הפסנתר, כי הרי במקור זה נכתב עם צ'מבלו, אז צריך קצת להיזהר. חלילית, כלי ברוק. אם כבר חלילית, אז שיהיה צ'מבלו. אבל הפסנתר יורש של הצ'מבלו ויכול כאילו לחכות. אנחנו יכולים לצ'מבל את הפסנתר. אז הנה נדב בפסנתר, קטיה בחלילית. מה אם לא? לפוליה של קורלי. Thank you.
הרבה תודה לקטיה עם החלילית, שחזרה בינתיים להיות לקטיה עם הוויולה, שמצטרפת אל נדב, שנשאר עם הפסנתר, ואל שירה שחוזרת עם הקלרינט. ליצירת הסיום שלנו, סיפורי אגדה, מרשן הרצלונגן של שומן. שירה, סיפורי אגדה על מה? קשה לומר, הפרק השני תמיד מזכיר לי מכשפה רעה, שכל הזמן צוחקת בכל רם. כן, צחוק של מכשפה. אחת או הרבה מכשפות? אני חושבת שאחת, אבל ממש רע. מה קורה איתך, קטיה? גם מכשפה. אני תומכת בגרסת המכשפה. למרות שבאמצע פתאום יש, נראה לי קטע של כאלה גמדים, שמחים אולי? כן. משהו... כן, יש לו שומן בקטעים לילדים, כזה אחד שמפחיד את הילדים, ואחר כך נותן להם סוכריות. אז כנראה זה הקטע שהוא נותן להם את הסוכריות. נדב, גם אתה חוזר אל תקופת הילדות. כן, ככה זה מרגיש. סיפורי אגדה. על מה? על מה האגדות? אני תמיד משאיר את זה להם. כן, אגדות. הבנות יותר טובות בסיפורים הללו. אוקיי, אז סיפורי האגדה של שומן. היצירה הרשמית הראשונה שנכתבה להרכב הזה של ויולה, קלרינט ופסנתר, הייתה של מוצרט, הקגלשטאט. לאחר מכן נכתבו מעט מאוד יצירות, בעיקר בתקופה הרומנטית, כי ההרכב הזה בעצם הוא הרכב חם מאוד ורומנטי מאוד. אמרנו מעט יצירות, אבל אתם מכירים את החוק. כמה שיש פחות, ככה כל אחד שווה יותר. אז הרבה תודה לנדב, הרבה תודה לקטיה, והרבה תודה לשירה.